אז אנחנו בשיעור נוסף במקום גיאומטרי. אז לפני שתתחיל בשאלה נזכיר שוב, מקום גיאומטרי זה אוסף של נקודות שמקיימות איזה כלל מסוים ביניהם. וצורת העבודה שלנו זה שאנחנו מסמנים את המקום הגיאומטרי, נקודה שמייצגת את המקום הגיאומטרי, נסמן אותה ב-XY, ובהתאם לשאלה והידע שלנו, אנחנו נעשה עיבוד בין Y ל-X, ונמצא איזה משוואה שמקשרת, איזה ביטוי שמקשר בין Y ל-X. זה המקום הגיאומטרי. מצא את המקום הגיאומטרי של כל הנקודות הנמצאות במרחקים שווים מהישרים האלה. מינוס 2X ועוד 5Y מינוס 5, מינוס 4X ועוד 10Y ועוד 3. אוקיי. אני זורק מבט פה, ואולי היה צריך לעשות את זה מההתחלה. אנחנו רואים שמדובר בישרים מקבילים. בישרים מקבילים. תסתכלו, אם אני אכפול את זה כפול 2, אז אני אקבל מינוס 4x ועוד 10y, נכון? אני ארשום פה, מינוס 4x, נקבל, ועוד 10y, מינוס 10, שווה 0. אם אנחנו מציגים ישר בצורה כזו של ax ועוד by ועוד c, אז אם a שווה ל-a ו-b שווה ל-b, אבל ה-c שונה, אז אלה ישרים מקבילים. אם יהיה להם את אותו C, אז זה ישרים מתלכדים, זה אותו ישר. אז ראיתי בעצם שאלה ישרים מקבילים. אז בואו פחות או יותר, לא חייב איך הם נראים במציאות. אתם יודעים מה, במקרה הזה דווקא כן. דווקא כן, אני צריך לראות אותם איך הם נראים במציאות. אני אעשה רגע, כרגע עוד לא הגעתי בכלל למקומות הגיאומטריים, כי אני רוצה לזהות את המיקום של הישרים האלה על מערכת צירים. אני אגיד לכם, זה שיעור, זה לא שאלה, אולי צריך להוסיף לשאלה הזו א' 1, א' 2, ולקחתי את זה מאיזשהו מקום, כי אני הולך לעשות משהו שקשור למרחק נקודה מישר, ויש שם חשיבות איפה הישר נמצא, אם הנקודה מתחת או מעל. אני אסרטט, איך אני יכול לסרטט ישר בצורה מהירה וגסה, רק כדי למקם אותו? אני מציב חיתוך עם ציר Y, מציבים X שווה 0. x שווה 0, נקבל 5y מינוס 5 שווה 0, נעביר לצד שני זה 5y שווה 5, y שווה 1. אז 1, 0. וחיתוך עם ציר x, מציבים y שווה 0 ופותרים. y שווה 0, חיתוך עם ציר x, נקבל מינוס 2x, מינוס 5 שווה 0, תפתרו את זה מהר, תראו זה מינוס 2.5. זה הישר הזה, נסמן אותו 1. זה 1, זה הישר הזה. נעשה את אותו דבר לישר הזה, יאללה, חיתוך עם ציר Y. אני פשוט רק למקם, לא ממש חשוב לי. חיתוך עם ציר Y נציב X שווה 0, נקבל 10Y, פלוס 3 שווה 0, Y שווה מינוס 0.3. אז זה איפשהו פה. במישרים מקבילים, נכון? אז אני כבר יודע שזה חייב להיות ככה. שוב, סרטטתי את הישר הראשון. את השני רק מצאתי את החיתוך שלו עם ציר Y, היה חשוב לי אולי פה, אולי פה, בסדר? אז הוא מתחת. הוא מתחת, כי זה חותך את ציר Y ב-1 וזה חותך ב-0, במינוס 0.3. רק נוודא כי זה מאוד חשוב. כן. ועוד ומקבילים, אז כבר לא טרחתי למצוא את החיתוך עם ציר X, אני יכול להעביר אותם ככה. עכשיו, איפה צריכה להיות הנקודה? שימו לב, מצא את המקום הגיאומטרי של כל הנקודות, אני צריך למקם את הנקודה, שנמצאת במרחקים שווים מהישרים האלה. איפה היא אמורה להיות? היא לא יכולה להיות פה. כי אז זה המרחק שלה מהישר 1, וזה המרחק שלה מהישר 2. היא לא יכולה להיות פה. כי אז זה המרחק שלה מהישר 2, וזה המרחק שלה מהישר 1, זה לא יכול להיות שווה. היא חייבת להיות ביניהם. באמצע, כן? מרחקה מזה שווה למרחקה מזה. אז זה אוסף הנקודות, אנחנו בוחרים נקודה ומסמנים אותה XY. זו הנקודה שמייצגת את כל הנקודות שנמצאות במרחקים שווים מהישרים האלה. הנה, יש איזושהי נקודה, היא במקום הגיאומטרי, היא במרחק שווה מזה ומזה. זיהיתי. את הסרטוט, זיהיתי את הנקודה, איפה היא צריכה להיות. עכשיו אני אשתמש בכלים שיש לי כדי ליצור קשר בין Y ל-X. אז זה מצלצל באוזן, נקודה, ישר, מרחק נקודה מישר. נעשה מרחק נקודה מהישר 1. נקרא לזה D1.
איך עושים מרחק נקודה מישר? x כפול a, ערך מוחלט קודם כל, מינוס. כאילו הנקודה, ה-x של הנקודה, יש כאלה קוראים זה x1, y1, ואחר כך מחזירים x, y. ה-x של הנקודה כפול המקדם של x פה. ה-y של הנקודה, אם אתם רוצים, אתם יכולים לקרוא x1, y1 כדי להבדיל. אחר כך בסוף נחזיר זה ל-x, y. ה-y של הנקודה כפול המקדם של זה, 5y. אני קורא לה x1, y1, שלא נתבלבל. ועוד c, זה מינוס 5. חלקי a בריבוע, מינוס 2 בריבוע זה 4, ועוד b בריבוע, ועוד 5 בריבוע זה 25, 29. ועוד שורש, 29. זה מרחק של הנקודה הזו מהישר הזה. עכשיו נעשה את המרחק של הנקודה הזו מהישר הזה. d2 נקרא לזה, שווה. x של הנקודה זה x1 כפול המקדם של x, מינוס 4 x1. ועוד 10 כפול ה-y של הנקודה, 10 y1 ועוד 3. שוב, x1 y1 מייצגים את המקום הגיאומטרי. חלקי a בריבוע, 4 בריבוע זה 16, ועוד 10 בריבוע זה 100. זה ביחד שורש 116. אני ארשום את זה ככה בינתיים. זה מרחק של הנקודה מהישר הזה, וזה מרחק של הנקודה הזו מהישר הזה. המטרה שלנו זה לעשות תיווך בין x ל-y. אז אמרו לנו שרוצים שהמרחקים יהיו שווים, כלומר זה צריך להיות שווה לזה. אז בואו נבנה משוואה. זה צריך להיות שווה לזה, אז אפשר לרשום אותו פה. פלוס 5y1 מינוס 5 חלקי שורש 29. נעשה ככה במהירות, זה היה 1, זוכרים? וזה היה 2. עכשיו אנחנו צריכים משוואה, זהו. עכשיו אני אומר לכם שאני רגוע. למה אני רגוע? בניתי משוואה שמקשרת בין x y, רק בתקווה שלא בום בום יפלו לנו, יתאפס והלך הכל. מה עושים עם הערך מוחלט? זוכרים? הכלל אומר, הכלל של מה עושים עם הערך מוחלט, להוריד אותו, להוסיף מינוס וכו'. לפני שאנחנו מכילים את הכלל הזה שאני הולך להגיד אותו עכשיו, ואתם צריכים להכיר אותו כבר בשלב הזה, אנחנו צריכים תמיד שהמשוואות יהיו מסודרות בצורה הזו, הם שווה 0, ושהמקדם של y יהיה חיובי. אם הוא לא היה, אם הוא היה שלילי, תדאגו לזה שהוא יהיה חיובי, תכפלו במינוס 1. אתם לא מקלקלים את המשוואה, רק כותבים אותה בצורה אחרת. אז יש לנו את המצב הזה, ועכשיו מפעילים את השיקול דעת. אם הנקודה מעל הישר, נתחיל ממעל הישר, זה המצב, פה. מי זה היה השני? לא, זה היה השני. נכון? זה D2. זה היה D2, וזה D1 היה. D2, שימו לב, הנקודה מעל הישר, מה הכלל אומר? אם הנקודה מעל הישר, פשוט תוותר על הערך מוחלט. D1, הישר, הנקודה מתחת לישר. במקרה הזה אומרים לנו, אם הנקודה מתחת לישר, אתה יכול לוותר על הערך מוחלט, רק תשים לפניו מינוס. שימו לב לא להצמיד אותו לפה, תכף נטפל בו. מינוס, אתם יכולים לשים אותו פה, אני אשים אותו פה, שלא ילך לנו לאיבוד. זהו, עכשיו אפשר לפתור את המשוואה, רק מה, אני חושד פה בשורש 116, אני אקח מחשבון, שורש 116, כן, לא סתם חשבתי, זה 2 שורש 29. 2 שורש 29. אז זה וזה מצטמצמים, נשאר לנו פה מינוס 1. וזהו, אפשר לעשות כפל בהצלבה. שימו לב, זה מינוס 1, שלא נתבלבל. נעשה כפל בהצלבה. זה כבר מקום גיאומטרי, רק אני עושה איתו סדר. זה מינוס 1, בואו נרשום בזהירות. ועוד 10y1. פלוס 3 שווה ל-2 כפול 2 כפול זה מינוס 2x1 ועוד 5y1 מינוס 5. 4x1 מינוס 10y1 מינוס 3
שווה מינוס 4x1 ועוד 10y1 מינוס 10. בואו נרכז את הכל. זה 8x1. 10 עובר לפה זה מינוס 20. זה עובר לפה בפלוס, אז זה פלוס 7. אחרי שבנינו, זהו, זה מקום גיאומטרי, אפשר לוותר על האחד הזה. והנה, אתם מבינים? בניתי משהו, משוואה כלשהי, שמקשרת בין x ל-y. לא חשוב, זה מייצג פונקציה קווית, בסדר? מייצג פונקציה קווית, אבל לא חייב לדעת את זה. זה נקרא למצוא את המקום הגיאומטרי של כל הנקודות, שמרחקן מהשני הישרים, ככה וככה. בפועל, חברים, כן, בפועל איך זה נראה באמת, אז יש לנו שני ישרים מקבילים, אז אוסף הנקודות שנמצאות במרחקים שווים הם כאלה. זה הפונקציה הקווית, זה הקו הישר הזה. בסדר? ברוב המקרים, כמעט בכולם, לא צריך לדעת איך נראה המקום הגיאומטרי, אלא לעשות את העיבוד, לסמן את ה-XY, לזהות את הנקודה שמדברים עליה, לעשות עיבוד ולייצר משוואה שמקשרת בין Y ל-X. זה הכל, חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.